Advantage Private Investigation, this is Camille speaking, may I help you? שים לב, זה לא בריא. אני רק המזכירה הולץ, אני מזכירה לך את זה. כמו חתולה. אנחנו סגורים. מה הבנת? עלה לך הגזר לראש. סכנה והנאה גדלות על אותו ענף. לא טיפש אתה. טיפש מניין? די, אני לא מאמינה שאתה מאמין לשטויות שלה, אני לא מאמינה. לא מזהה. מי האורח מכובד? ג'קי. שב. נדבר קצת. איך קיבינימת אתה, אחת אחד שמוק כפוי טובה. Thank you for calling Advantage Private Investigation. Have a nice day. היה בלגן, נגמר. אפשר להתקדם? מי אני? סתם מזכירה. באתי לשאול אם... תגיד לי, מה אתה חושב שאני? בגלל זה באת לפה, אה? אתה משהו, אתה וקום לי עכשיו. דווקא ההיסטוריה המשפחתית שלכם. אחרת. אוקיי. אז בוא נראה אצל מי נמצא הבלוף. אדם דתי. אתה לא מתבייש? שמע, אתה לא בנוי לביזנס הזה. או. אם אתה באמת יודע מה טוב בשבילך, תעשה אחורה פנה ותנתק כל קשר עם הבת שלך. דרך אגב, נראה לך שזה יתאים בתור פורמט לריאליטי? ונחזור שוב פעם לחיים נורמליים, אה? או, על זה בדיוק רציתי שנדבר, ג'קי. אבא של מאיה, אתה מתקשר אליי לטלפון החסוי שלי וככה אתה מדבר אליי? Am I under arrest? רוצה שקט. שקט. תראה מה עשו לילד שלי. שמחת, שמחת, התכנון שלך מעולה. יש פה הרבה כסף. שואל אותך, אתה יודע איך ההורים שלך הכירו? קשה, זה מאוד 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 מאוד. מאוד קשה. זו הזדמנות. אולי אנחנו יכולים להגיע להבנה. אנחנו בדקה ה-90, יוסי. כשאתה מתאר את זה ככה, אבל... אני יודעת מה אני עושה. אה, לא תזלוש, זה נעים. שום דבר שהזמן לא ירפא. זה לא בסדר. רוצה להיות סבתא! והשיחה הזאת אף פעם לא התקיימה. שלום, שלום, אתה יודע. אתה לא. לא, זה לא בסדר. שאני אבין, זה מה שאתה אומר, שאתה לא מאמין לי? בסדר. הבאתי לך את המשקפיים. נעל דין צבבה עמוק. טוש. שומעי את הידע. הייתה לנו תוכנית. נתראה לך בבוקר. תעני כבר! אוי! אוי! חתיכת אפס קטן. אבל טוויטר הזה. ביזנסמן. לא אתה. מבינה את זה? אני לא ממש מבינה את זה. אתה זוכר איך קראו למלצר שירית בו? אני מקווה שאתה מתקשר אליי עם חדשות טובות. אתה מתנצל, אני סולחת. כמעט מתתי. תוכנית שגאון המציא, גאונה. אני אטפל בזה. על מה אתה מדבר? יוסי. יוסי? שימי! יש לי משהו להגיד לך, ג'קי. אנחנו הולכים לעשות לך טובה. ג'קי אלחריזי הגדול. בואי, נו, בואי. ככה היית, וככה אתה תמות. טוב מאוד. תסלח לי אם אני אגיד לך שאתה אידיוט. לא הייתי בונה את זה. זה הכל נכון. קדימה, תבחרו. חיבוק. אבל רק כמעט. אבל אני לא מתחרטת על זה לשנייה. אני מצטערת. לא מתקשרת מלמעלה. ג'קי אלחריזי חיסל לי את המשפחה. זה עצוב, נכון? ג'קי. אני צריכה שתארגן את המוצ'אצ'וס שלך. נתה לי הזדמנות, הייתי רוצחת אותו עוד פעם. תראה מה זה, איך סידרתי לך. שהמילים האחרונות שלך בחיים האלה הולכות להיות אמת. זה אני. בתור ספתח. זה מה שקורה כשלא מקשיבים לאימא. Beautiful child. אני יכולה לבקש ממך משהו? מה? אמן.
ותבחר לך אישה. Nobody knew him like I did. ענן, שירי, כמו שאני באמת אהבתי אותו. אהבתי. What's wrong? גמורה, בוא! זה מחלות, יוסי, עזוב את זה. בוא, יצאנו מפה עכשיו, He doesn't think done you in like the setting sun. Oh, dear brother, trouble weighs a ton. What's wrong, dear sister? Did your world fall down? Men misuse you and push you around. Same story year, year after year, they can run. Oh, dear sister, trouble weighs a ton. Why did it take to come? Trouble in the air, trouble all I see.